תלמוד עשר ספירות דף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים א' ת' ת' ק' נ' ז' א' ת' ת' ק' נ' ח'. תודה. נמצאים בעמוד א' ת' ת' ק' נ' ז' בתור א'. למדנו שאדם הראשון לאחר ח' ירד מאיגרא רמא לבירא עמיקתא, מגג גבוה לבאר עמוקה, וזה מכיוון שאיבד גם את הרפח ניצוצין שהיו אצלו מתוקנים. ראינו באופן כללי היכן מצוי אדם הראשון, מהיכן הוא נברא. אתה אנחנו רוצים לתת לזה קצת יותר הבנה, כי דיברנו על זה באופן כללי. ואומר בעל הסולם, נחזור לענייננו. כן התבהר שקודם החטא כבר היה אדם ראשון כולו בבחינת כלים דפנים כמו זון דאצילות. מה זה כלים דפנים? כלים דהשפעה. עכשיו אפילו בבחינת האחוריים שלו לא היו אחוריים ממש, הם לא היו מלב האבן. אמרנו שאין לו, לא היה לו שום דבר מעולם הזה, שזה נקרא מלכות של צמצום א'. רק בחינת אחוריים די פנים, כמו זון דאצילות כנן. ולפיכך, היה מקבל אז מוחין שלמים, כמו הזון. דהיינו, הן מבחינת דעת עליון, והן מבחינת דעת תחתון. דעת עליון זה דעת הנעלם, ודעת תחתון זה דעת המתפשט לגוף. אבל אחר שחטא בעץ הדעת. ונגלה בחינת אחוריים שלו, שאחוריים תמיד תמונים בו, אבל בהסתר, שאין להם חשיבות ללב האבן, אז הם כאילו לא נמצאים אצלו, הם לא פועלים אצלו. ונגלה בחינת אחוריים שלו, דהיינו שורשו האלף, שהוא בחינת למדבט ניצוצין הכלולים בכלים דפנים דביר. ואין לו חלק בכלים דפנים כלל. הרי הוא עלה למקום של הצילות. והיה כבר עם הכלים דפנים. ועכשיו נתגלה המקום שממנו הוא בא, מביע מלמטה מפרסה. הרי אינו יכול לקבל עוד מבחינת דעת עליון כלום. שהוא בערך הראש כולו פנים. כי הגם שהדעת הוא מבחינת זת ואחוריים, אמנם כיוון שהוא אחוריים דפנים ואחור שבפנים, הרי הוא נבחן כמו פנים. כי זה אחוריים של פנים, הוא נחשב כמו פנים. ועל כן אינו יכול עוד לקבל רק מבחינת דעת תחתון, שהוא וק דבק דראש. דהיינו אחוריים דפנים ואחור, דאחוריים, הדומה לבחינתו, כי גם הוא מבחינת אחוריים, את הפנים ואחור, במקורו. הוא בא, אמרנו שיש ארבעה סוגי כלים. כלים דפנים, כלים דפנים שהתקלו מאחור, כלים דאחור שהתקלו מפנים, וכלים דאחוריים ממש. ולמדנו שוב מכלים דאחוריים שהתקלו מכלים דפנים. אבל כאשר הוא עלה למקום זירן פין דאצילות, ועלה למקום כל כך גבוה, אז הוא התקלל עם הכלים דפנים ממש, ונהיה כמוהם, ותיקן את עצמו, ועלה למקום של גג גבוה, למקום הזעירן פין דאצילות. ולאחר מכן המשיך לעלות עוד הלאה, עד למקום אבא ואמא. כשזעירן פין כבר עלה למקום בריחן פין. ובמקום הזה, כשאדם הראשון עלה, לכאורה היה צריך לא לחטוא יותר. אפילו את רגליו הכניס לתוך עולם הצילות. אבל להיות בזה היה רק מבחינת כלים. וחטא בעץ הדעת, ועשה זיווג שלו בזמנו. אז פגם. פגם עד כדי שנפל
לא רק למקום שנמצא עד חזה די יצירה, שזה נקרא אחוריים, אבל מצד הפנים די אחוריים, שזה אחוריים שנתקלו בפנים, אלא נפל גם למקום לב האבן, למקום שמתחת לחזה די יצירה. וזה אמרו כאן בעוד קופיות ג' קודם שחטא היו כל אלו 6,000 דרגין דנשמטים כלולות בו. מה זה כלולות בו? שהוא הכלל והם פרטים שנמצאים בתוכו. לאחר שחטא, אז אותם פרטים הם יוצאים ממנו כפרטים שעומדים בנפרד. לכן אומר, כאשר חטא, אדם הראשון ונתמעט ועמד על 100 אמה, וחולה. אלף הבית לבריאה שם זון, בשל דלת אלפים ליצירה ועשייה. ולכן עמד על קוף המה, אבל מבחינת השמות שמאלף שנים הראשונים שהם אבא ואמא דבריאה, לא לקחם. למה לא לקחם? כי הם נשמות גבוהות, והוא עמד רק על 100 אמה. והמדרגה הזאת היא המדרגה שמשלימה ל-120 אמה. אותה הבחינה של ה-20 אמה האלו לא לקח. כאשר נולד משה רבנו, זכה לכולם, לכל 120 הקומות. נראה בהמשך מה זה הקומות הללו. פירוש. כי על ידי חטא עץ הדעת, נאבדו לו לאדם הראשון על כל בחינת אחוריים שהשיג על ידי עיבורי נקרא מוכן דינו כבר אילה. מה זה נקרא להשיג את בחינת אחוריים? שגם האחוריים יתוקנו מלב האבן ואפשר יהיה להשתמש בהם באצילות עם מסכים. כאשר עבר את השלבים של עיבורי נקרא ומוכן, אז תיקן את האחוריים ולא נשאר בו כי אם בחינת הפנים שלו, כלומר, בחינת התכללותו בכלים דה פנים של כל פרצופי ביה, שהוא נקודת החזה שלהם. הנחשב אצלו לכלי דה כתר. אכן, מבחינת נקודת החזה דה אבבים העילאין, אין לו עתה אחר החטא שום מחיזה שלו. זה נקרא שלא נשאר ממנו אותה נקודה של אבבים. אז כאשר אדם חטא, נשאר לו נקודת החזה לכל מקום, חוץ מהנקודת חזה של אבא ואמא אליים. אז יש בו מי חזה דה אבא ואמא ומטה. כי שם הכלים דה פנים ואחור, דה פנים דה בריאה. זאת אומרת שלבריאה יש פנים ואחוריים, ליצירה יש פנים ואחוריים, ולעשייה יש פנים ואחוריים. אז הוא זוכה, עם כל בחינה כזאת, אם את כל שש הבחינות הללו זה שיטה אלפי שני 6,000 שנה שכל אחד זה 500 שנה אז את החלק העליון אין לו זאת אומרת את 500 שנה של אבא ואמא מחזה ולמעלה אין לו כי שם הכלים זה פנים ואחרות זה פנים זה בריאה אלא רק מחזהו למטה יש לו אחיזה. חזהו למטה של בריאה. ששם הכלים דה פנים ואחור של האחורה הם דה בריאה. הנקראים זון דה בריאה. אז את זון דה בריאה הוא יכול היה להשיג. אבל את חזהו למעלה דה בריאה לא יכול היה להשיג. עברנו לעמוד א' תף תף כפנון ח' ועל כן אינו כולל אחר החטא
רק מאה מה? שם מאה כתרים. דהיינו, עשרה כתרים מעשרה פרצופים. לכאורה יש 12 פרצופים. איזה 10 פרצופים? 10 פרצופים רוצה לומר שיש פרצוף שנקרא מחזהו למעלה די בריאה. ועוד פרצוף שני מחזהו למטה די בריאה. ושלישי וכן הלאה. אז יש 12 פרצופים של זכר ונקבה, שמונה אותם. זון דבריאה, בלי אבא ואמא דבריאה. זון דבריאה ואבא ואמא, וזון דיצירה ואבא ואמא, וזון דעשייה. אז כשהוא אומר זון, אז זה זכר ונקבה. אז זה שני פרצופים שנמצאים למטה מחזה דבריאה. ואבא ואמא וזון של יצירה, זה עוד ארבעה פרצופים. אבא, אחד. אמא, שתיים. של מי? של מחזה ולמעלה דיצירה. בזון של יצירה, זה זיר אנפין ונוקבה, עוד שני פרצופים, מחזה ולמטה. אז יש לנו, בכל בריאה, יצירה ועשייה, שם שלושה עולמות, יש שש בחינות, שהם מחזה ולמעלה ומחזה ולמטה, בכל עולם. בכל אחד, בכל בחינה, מחזה ולמעלה ומחזה ולמטה, יש זכר ונקבה. ולכן יש 12 פרצופים. אז הוא אומר שיש את בריאה, יצירה ועשייה. בריאה מחולקת לאבא ואמא, שזה אבא ואמא. שני פרצופים. וזון, זיר אלפין ונוקבה. עוד שני פרצופים. אותו דבר יצירה. אבא ואמא וזון ליצירה. ועשייה אותו דבר. אבא ואמא וזון. אז כל פרצוף כזה זה שני פרצופים. אחד זה 12. אומר שהוא לא זכר רק מפה ומטה. את שתי הבחינות העליונות של אבא ואמא דבריאה, הוא לא זכר בכתרים שלהם לאחר החטא. לכן הוא נמצא בסוד 10 פרצופים. שאם אנחנו כופלים אותם בעשר, בסוד מדרגת הבינה שהייתה לו, אז זה נקרא מהאמה. משה זכה גם בשתיים האלו, שזה 120 אמה. אבל באבא ואמא, דבריאה אין לו אחיזה. למה? כי שם בחינת הפנים, בחינת הכלים דפנים לגמרי. הם עדיין משויכים כמו לאצילות. ואת זה איבד לאחר החטא, ואפילו אחוריים שלהם. שם חסדים וגבורות דדת עליון, הם גם כן מבחינת אחוריים דפנים, שבחינתם שווה לבחינת הפנים. אבל נחזהו למטה דבריאה. שם זון, אז מה הוא אמר, מי זה הדת הזאת שאין לו גם? שכל פרצוף כזה, של מחזהו למעלה ומחזהו למטה, יש חוכמה, בינה ודת. והדעת של הפרצוף זה כמו הגוף של הפרצוף. אז גם מחזהו למעלה זה עולם בריאה, שהם נקראים אבא ואמא עילאים. יש שם חוכמה, בינה ודעת. גם את הדעת שנחשב כמו לגוף של המדרגה הזאת של מחזהו למעלה זה בריאה, גם זה לא השיג. זה אומר שאחוריים גם לא השיג שם. אבל מחזהו למטה זה בריאה. שם זון דבריאה. שם בחינת פנים ואחור דאחוריים דבריאה ובחינת דעת תחתון, הוא יכול לקבל החסדים וגבורות שבהם. אבל מהמבים הזה יצירה, הוא יכול לקבל. לכאורה אם היינו חושבים שיכול לקבל רק מחזהו למטה של כל בחינה, אין הדבר כך. בעולם היצירה יכול לקבל גם מחזהו למעלה, כי יצירה ועשייה כולם מבחינת אחוריים וגוף כנודע. ועל כן יש לו 10 פרצופים. כל ביאה פרט לאבא ואמא שמחזהו למעלה
דבריאה. וזה המורה בעוד קופתת. איך הוא כתב? בעוד קופתת. אומר, המוח הגימל של החסדים וגבורות, משם יוצא טיפת הזרע להוליד ולדות אחרים. כי החסדים וגבורות נקרא ברא וברתא, בן ובת. ולכן טיפת הזרע של הזכר, שהוא טיפת חסדים לבד, בשל הנקבה מטיפת הגבורות. כמו שנתבהר להם. כי כל בחינה מקבלת מבחינה שכנגדו. בעליון. ולכן גם זירן פינדה הצילות אינו מקבל מבחינת חוכמה ובינה שבאבא ואמא, להיותם מבחינת ראש וזיר, ראש וזירן פינדה מבחינת גוף. אז הוא לא מקבל ישירות מחוכמה ובינה. כי חוכמה ובינה זה כמו ראש של ראש, וזירן פינדה גוף. אז ממי הוא יקבל? מהגוף דראש. מי זה הגוף של הראש? הדעת. לכן הזירה אלפין מקבל מהדעת של הראש. לכן הוא אומר, לא, הוא מקבל מהדעת זה הבבים. שם מבחינת גוף וזאת, כמו הזירה אלפין. איזה גוף? גוף דה ראש. ודעת כולל זין תחתנות, דין ווק ונקודה. אבק זה זירה אלפין, ונקודה זו המלכות. הנקראים בן ובת, שאבק הוא בן, והנקודה שמבחינת המלכות היא הבת. אז כמו שיש בזון, בזירה אנפין, זה הצילות, שהם השורש של האדם הראשון, אז אותו דבר יש באדם דביעה, כמו באדם דה הצילות, שזור או זירה אנפין ונוקווה הם נחשבים לאדם, זה עולם הצילות. יותר נכון לומר, זה מבחינת אדם הראשון שעלה למקום זירן פינדה הצילות ונעשה כמוהם, שזה היה לפני החטא, ואחר החטא חוזר למקומו, ואפילו יותר גרוע. זאת אומרת שהדאטה לזה כולל ואק ונקודה, ואותו דבר זה באדם דביעה. שם, מי זה אדם דביעה? נרן דצדיקים, נפש רוח נשמה, שנתפרדו מאדם הראשון, כאשר לאחר החטא, ירדו למקום בריאה, יצירה ועשייה. שהם גם כן מבחינת גוף, ולא ראש. והם מחויבים לקבל גם רק, גם הם רק מבחינת הדעת, שבפרצופי ביה. ולא מחוכמה בינה. שהם מבחינת זין תחתונות שבראש. הדעת הם מבחינת זין תחתונות. הנקראים בן ובת דראש. וזה שכתוב, טיפת הזרע של הזכר הוא מחסדים. דהיינו מבחינת בן של הראש. ושל הנקבה היא מטיפת הגבורות לבד. מה זה גבורות? דהיינו מבחינת בת של הראש, בתה. זאת אומרת שגם עם הראש יורדות בטיפות, טיפת זכר וטיפת נקבה. ועל דרך זה יוצא גם כן נשמת אדם ראשון, שהוא הכולל מכל הנשמות, גם הוא יצא באופן הזה של בן ובת. נשאר לנו עוד חוב למעלה מקוף י' א', עוד קוף י' א', הייתה לנו פה עוד ארוכה מאוד, למדנו את קוף יוד הארוכה. נלמד עוד פעם מי קוף יוד. ולהיות כי אדם הראשון היה כולל ג' עולמות ביה, כנזכר, והביאורו, כי אותם החסדים וגבורות שיש בכל הפרצופים שבג' עולמות ביה, מהם יוצאים הנשמות של התחתונים. למה מהחסדים והגבורות? החסדים והגבורות הם מבחינת הדעת, שהם יקרים כמו גוף דראש, ומהם יוצאים הפרצופים. וכל אותם הנשמות שהיו כלולות באותם החסדים וגבורות שבגימל עולמות בריאה יצירה ועשייה, היו כלולות בנשמת אדם הראשון, ככלל ולא כפרטים.
והנה הוא צריכו שנות העולם, להיות כמספר הנשמות. למה? כי השנים הם הזמן, כמו סיבה ותוצאה, שדרכם עושים את העבודה, מצד המוחים. אז נשמות אדם הראשון היו צריכים להיות כמספר השנים שיש בשיטה אלפי שני, שהם כנגד בריאה יצירה בעשייה. והנה הוצרו שנות העולם להיות כמספר הנשמותיהם, כדי שבאותם השנים יוצרו אותם הנשמות ויבואו בעולם הזה בגוף ונפש ויתקנו. דווקא בעולם הזה יש את האפשרות לתקן. אז הם צריכים לבוא בעולם הזה כדי לתקן. ולכן היו שנות העולם שיטה אלפי שני, כנגד מספר הנשמות הנזכרים. דהיינו, מספר חידושי הצורה, זה נקרא שנים, זה נקרא זמן, מספר חידושי הצורה הנצרכים, כדי לתקן את חטא אדם הראשון. קופיות א'. ונבהר את הסדר חלוקם, חילוקם, כי הנה התחלתם ממטה למעלה, והתחילו להתקן מבחינת 2,000 דעולם עשייה, שהרי העולם מתחלק. כל עולם זה 2,000. 2,000 דעולם עשייה, 2,000 דיצירה, ו-2,000 דעולם הבריאה. אז 2,000 ראשונים דעולם עשייה, ולהיות כשורש הקליפות הם בעשייה. לכן נקראים 2,000 תוהו. שזה היה 2,000 הראשונים של הבריאה. שהם נקראים תוהו, כי תוהו הם מבחינת הקליפות. בסוד והארץ הייתה תוהו. מה זה תוהו? שתוהה על הראשונות, שהראשונות הן מבחינת אמונה, והוא תוהה ולא מקבל את המחשבות הראשונות של יראה ואהבה כאמונה למעלה מהדת. ואם תוהה על הראשונות, שם לעצמו חבל מחלק. לכן רוב אותם הדורות היו רשעים, דור אנוש, דור המבול, דור הפלגה, אנשי סדום וכיוצא בזה. למה? כי נשמותם היו מעולם עשייה. גוף י' ב' אחר כך נתקנו מבחינת 2,000 די יצירה. שם כנגד זיר אנפין, לא כנגד מלכות, מלכות זה היה עשייה. כנגד זיר אנפין הנקרא תורה שבכתב. ולכן נקרא עם 2,000 השניים של הבריאה, 2,000 תורה. ולכן בהם ניתנה התורה לישראל. אחר כך רוצה לומר, מצד עולם הבריאה, 2,000 ימות המשיח. ממתי מתחילים? מהאלף החמישי. אמא הנקראת ימי המשיח. זה בריאה. ואם היות שבן דוד אינו בא, אלא בסופם, בסוף השיטה אלפי שני, אם כל זה, כל 2,000 נקראים ימות המשיח. זאת אומרת שמאה אלף החמישי, תחילת האלף החמישי, לפני כ-700 שנה, 770 שנה, 76, אז התחילו ימות המשיח. ואם היות שבן דוד אינו בא אלא בסופם, עם כל זה כל 2,000 נקראים ימות המשיח, והטעם הוא ככל בחינת גאולה, הוא מסיטרה דה אימא, מצד אימא אילה. מי זו אימא אילה? זו הנקבה של אבא ואימא אילאין, או של כל בריאה שנקראת אימא. אבל אם רוצים עוד יותר לדייק, זה צריך להיות אחרי האלף החמישי, באלף השישי, לא רק באלף החמישי, אלא באלף השישי. בעצם עכשיו אנחנו נמצאים באלף השישי. 5,000 שנה כבר עברו, ואנחנו נמצאים באלף השישי, שזה כנגד מחזהו למעלה דעולם הבריאה, שהנשמות שבאים משם כבר שייכות לדור של משיח. אז הוא אומר פה ששני אלפים נקראים ימות המשיח. אבל עוד יש הבדל גדול בין האלף הזה שהוא האלף השישי לאלף החמישי. והטעם הוא ככל בחינת גאולה ומסתרד אימא אילה. הנקרא דרור וחורין. והיא נקראת לאה, אימא דמשיח בן דוד. זה מחזהו למעלה. קופיות גימל. והנה קודם שחטא,
היו כל אלו 6,000 דרגין דנשמטין כלולות בו. האדם הראשון, בנשמת האדם הראשון. וכאשר חטא האדם הראשון, נתמעט ועמד על 100 אמה. בסוד, ותשת עליי כפיך. כמו שאמרו חז"ל, ואלו 100 אמות, הם עצמם, מה שאמרו רבותינו ז"ל, במקום אחר, שהיה חלתו של עולם. כי הנה שיעור החלה הבינונית, הוא 1 מ-50, שזה 2 מ-100. כשיעור התרומה, 3 מ-100. והנה, 6,000, אז בזה הוא פגע, בחלק הזה שהוא היה שייך לו. והנה 6,000 שנים, שהוא העולם, הכולל 3 עולמות, בריאה, יצירה ועשייה, שכל אחד הוא 2,000. הם 120 פעמים 50. כי בכל 120 כפול 50 זה 6,000 שנים. אז כל עולם זה יוצא 100 פעמים 50. לא, 200, 120. זה 4 פעמים 50. 4 פעמים 50 זה 2,000. למה 4 פעמים? כי יש 4 פרצופים. אבא, אמא, זכר ונוקבה. כל אחד 50, זה 4 פעמים 50. כפי זה היה ראוי שיתמעט האדם ויעמידו על 120 אמה. למה? כי 120 זה 1 מ-50. והרי שיעור חלה הוא 1 מ-50. ואם הוא פגם בחלתו של עולם, אז זה צריך להישאר ממנו רק אותו שיעור, שיעור חלתו של עולם, שזה מה שצריך להקריב, שזה לא שייך מבחינת האדם אלא מלמעלה, שיש בו קדושה. ולכן הוא צריך להיות רק 120 אמה, כדי שיהיה ממש כשיעור חלתו של עולם. אומנם לא זכה אדם הראשון באותה קדושה, אלא לקחו ממנו מהקדושה הזאת את אותו חלק העליון של אבא ואמא אלאין. ואז נשאר רק 100 אמה. אותם 20 אמה של אבא ואמא דבריאה אין לו. אז לא זכה, אדם הראשון, רק מבחינת חלה והתרומה של 1,000 הבית דבריאה. רוצה לומר 1,000 הבית והלאה, ולא מבחינת אבא ואמא דבריאה, שם 1,000 האלף דבריאה. פרט הזאת זכה גם בדלת אלפים. די יצירה ועשייה. דיינו, 1,000 די יצירה ו-1,000 די עשייה. שם זון של 1,000 די יצירה ועשייה. ולכן עמד על קוף אמה. ולא על קוף קף. אבל מבחינת הנשמות שמאלף שנים הראשונים, די אבבים הדבריאה לא לקחם. התחלתו של עולם מבחינת זאת לא לקח. וכאשר נולד משה רבנו עליו השלום, מובחר הנבראים, זכה לכולם, גם למה שלא זכה האדם הראשון. וזה סוד בשגם הוא בשר. בשגם גימטריה משה. הנה אומר את זה בהמשך. הוא בשר. והוא ימיו של משה רבנו 120 שנה. ואמרו רבותינו ז"ל, בשגם זה משה. וזה תבין מה שכתוב בספר הזוהר. כי משה זכה לבינה. איזה בינה הוא זכה? לאבא ואמא אלאין. די בריאה. מה שלא זכה, אדם הראשון. לאחר החטא. והעניין הוא כי זכה אל הנשמות די בינה, די בריאה, מכל שכן לשאר התחתונות, עד סוף עשייה. ונודע גאה, לכן הוא נשמה הכללית, שאנחנו מתנגזים אליו, הוא נקרא דעת העליון, משה רבנו. לכן גם רצה לתקן, מבחינה שכנגדו, את הערב רב. ונודע כי אבא ואמא לא מתפרשים, לא נפרדים. אם כך שזכה לבינה, גם החוכמה בכלל הייתה.
ולכן נקרא משה שהוא בגימטריה קוף פי ד' שם אחורה מדעבי הדאב דיודין שבאבא. מה זה אחוריים? דהוויה דאב דיודין. כשכותבים הוויה יוד קי וו קי במילוי יודין, כותבים אותם כסדר, יוד, אחר כך יוד קי, יוד קי וו, יוד קי וו קי, אם מבחינת המילואים יוצא קוף פי דלת. וקוף סמך אלף שהוא מבחינת הפנים דשם, הרי קוף פי דלת זה עדיין לא משה, יחד נוסיף קוף סמך אלף, שהוא מבחינת הפנים, נשם אקה, ניודין שבאימא כנודע, מה זה מבחינת הפנים? גימטריה. של השם אקה במילוי יודין, כאשר ההי, רק היא ממולט, א' היא רגילה, יוד זה יוד ועוד דלת, אבל ההי כתובה ה' יוד. אז כשעושים את החשבון של אקה במילוי יודין, יוצא 161. והנה כפי זה שם שאמרו חזל, כי אדם עצמו הוא חלתו של עולם. ואם כך, הוא עצמו, אדם הראשון, היה ראוי לקחת כל הכף חף עמות. ולמה הוא לקח רק 100 עמה ולא 120 עמה? והתשובה היא, במה שנודע, בפסוק, איפה היית ביסדי ארץ? כנסגר במדרש רבה ובתנחומה. וזה לשון מלמד שהיה אדם הראשון כשהוא יסד את הארץ כגולם. מוטל גולם. מה זה גולם? גימטריה חוכמה. במצב של בכוח ולא בפועל. וכל הנשמות, זה תלוי בראש, וזה בצווארו, וזה בעיניו, וכו'. והנה כשנולד כל צדיק וצדיק, בעולם הזה הנה הוא איבר פרטי מאיברי האדם הראשון. רק הצדיקים, לא כל עם ישראל. האם לא כל נשמה עם ישראל? אולי מתכוון בסוד ועמך, כולם צדיקים. אולי שהצדיקים הם איבר שלם, והמון עם הם חלקי איברים מאותו צדיק. לא מפרש פה. אבל צריך לומר, אם רוצים יותר לדייק, שבחינת צדיק זה היסוד. וזה נקרא קול, והוא מייצג את האדם כלפי שמיה. ואם אדם לא הגיע למדרגת הצדיקות שלו, לא סופרים אותו. אם הוא לא בא בברית, שהיא נקראת יסוד, שהוא נקרא צדיק, לא סופרים אותו. ואותו נשלם מנתקן הצדיק הזה, הנה נשלם מנתקן האדם הראשון עצמו, במה שנתמעט ונגרע בתחילה. זאת אומרת שכל אדם שפועל את מידת הצדיקות שלו, הוא תורם לתיקון של אדם הראשון. שהוא חלק ממנו, זה הכלל. והנה, גם אשר רבנו עליו השלום נכלל באדם, בסוד מה שמו ומה שם בנו, כי תדע. אדם, הבל. וכאשר משה זכה בהם ותקנם, את הבל, שהוא אדם, שהוא בן של אדם, מבחינת מה שמו ומה שם בנו, כי תדע, ששמו של אדם הראשון היה הבל, ובא משה ובא לתקן את בחינת הבל. ודאי שאדם הראשון עצמו נשלם ונתקן בהם. אז אם הוא בא לתקן את בחינת הבל, ונאמר שמשה היה מגלגול של הבל, כמובן לא כולו, לחלק הטוב שבו. לכן הוא תיקן, בזה שתיקן את הבל, שמשה הוא מבחר הנביאים, לכן הוא תיקן פגם אדם הראשון, מה שלא תיקן שום צדיק אחר בעולם. גוף יוטט. ונדבר מה עניין מיעוט הזה שנתמעט אדם הראשון. ומי אלו הבחינות שנשארו בו הנקרא חלתו של עולם? שם 10 מכל פרצוף. והם תרי ממאה. דע. כי חזל אמרו, כי אדם הראשון נידון בנשירת איברים. והעניין הוא כי תחילה היה כלול מכל הנשמות. שבכל שיטה אלפי שנים. דעה ואלמה, כנזכר, וכולם היו איברים פרטיים שבו, באדם הראשון, כשחטא, נסתלקו ממנו, כי שלטה בו הקליפות, ונטבעו כולם תוך הקליפות.
כנזכר אצלנו בפרשת עקב בסוד האכילה. הנשמות נקראים נשירת איברים. הכוונה, מה זה נשירת איברים? אור האב של הרשימה, די פנימיות, הנקראים נשמות בכוח ולא בפועל. אותם נשמות בכוח שנקראים ניצוצין, כמו נשירת איברים, הם צריכים להתחבר עם האור שראוי להם. לאחר שיעלו על ידי זיווג הראוי, ויעלו את אור האב עצמו אליהם, הם משויכים בבחינת האיבר שנתון בתוך הקליפה. ואז יוכלו לקבל את הזיעה הרעילה, את האור שנסתלק, שמוציא אותם מבחינת נשמה. כי יש איזשהו זיכרון, אבל הוא לא ברור. זה כמו רק הנקבה של הזיכרון של אותה נשמה. והנשמה נמצאת באיזשהו פוטנציאל, אבל רק הנקבה, כי עומדת במקום, וממתינה מתי תצטרף לזכר כדי להיוולד. קצת צריכים לזכור את חלק זין, מה שלמדנו, שכל מה שנפל בשבירת הכלים, זה אור האב של הרשימה, שזה נקרא ניצוץ. אותו דבר קרה בעל נשמות. ולכן כל תפילותינו ומצוות מעשיות שאנו עושים בכל יום תמיד, עד ביאת המשיח, ולברר ולעלות אלו הנשמות שנשארו מהאדם הראשון ונפלו בתוך הקליפות. מה זה לעלות הנשמות? מה? שנשארו מהאדם הראשון ונפלו בתוך הקליפות. הם נשארו, כתוב אצלכם שנשרו? לא, כתוב נשארו. לא, לא שנשרו, אלא שנשארו מהאדם הראשון, ולא, מה זה נשארו? נשאר הוריו של הרשימה, נשארו ניצוצין. ואת הניצוצין האלה צריך להחיות. אם מעלים אותם לעולם הצילות, מעלים אותם למדרגה, שמחברים אותם עם צד הזכר שבהם, אז הם מתחיות מחדש. איך מחיים אותם? כמו צריכים לעשות להם הנשמה מלאכותית, על פי המצוות ומעשים טובים. עד דמתי רגלין ברגלין. עד שיתוקנו כל הנשמות לצמצום בעת. שזה נקרא מתי רגלין ברגלין, כי נזכר בספר הזוהר בפרשת פקודי. וכשישלם ברורם ותיקונם, אז יבוא משיח בן דוד. וזה נוגע גם לרצונות פרטיים של כל אדם. שהרצונות הפרטיים של כל אדם רוצה לאכול, לשתות, לטייל, לשבת, לעמוד, להתלבש. אלה רצונות פרטיים של האדם שנפולים, והוא צריך לתקן אותם. אז הרצונות הפרטיים של כל אדם הם נשירה מהרצון הכללי של האדם, ונקרא האדם הראשון. וכאשר אדם רוצה לתקן את מבחינת אדם הראשון שבתוכו, אז כל אחד מהרצונות הפרטיים שלו צריכים לבוא לרצון הכללי, שנקרא הרצון של אדם הראשון שבו. איך הוא יביא אותו לרצון הכללי? הוא צריך להוליד אותו בקדושה. אם הוא מוליד את אותו רצון בקדושה, שעכשיו נמצא אצלו, אבל לא בקדושה, אלא בקליפה, והוא רוצה להוליד אותו מהקליפה, אז הוא צריך לעשות זיווג נכון למעלה, בהכרה העליונה שנקראת אבא ואמא, כדי להוליד את הבן הזה שנקרא נשמה שנתונה לקליפה. ולכן כל תפילותינו הם נועדו לזה. קוף קף א'. ואומנם. מה שנשארו באדם הראשון, כלולים באדם ולא נפלו. טוב, אנחנו נעצור פה. טוב, שאנחנו כבר אחרי הזמן. שאלות חזרה. שאלה ראשונה, אלו 12 פרצופים כוללים עולמות ביאה. שאלה שנייה, מאלו כתרים של הפרצופים זכה לקבל אדם הראשון לאחר החטא? שאלה שלישית,
מהי חלתו של עולם, וכיצד מחשבים דרך קומתו של אדם הראשון את היותו חלתו של עולם. שאלה רביעית, כיצד מתחלקים עולמות ביאה לשיטה אלפי שני, ומה הם 120 שנה בבחינת חלתו של עולם? שאלה חמישית, מה תפקיד התפילות והמצוות מעשיות שאנו עושים בכל יום עד ביאת המשיח? עד כאן היום, תודה רבה.